כישרון כדאי לדעת לנסר לנשום כדי להיות בניי. צריך לקחת קצת קרשים עוד רגע הלוואי. תחזיק חזק כי במהרה עומד לקום כאן בית. בית? חשבתי שבאתי מעץ יש רק באגדות. לבנות לבד זה לא פשוט, צריך להתוודות. בשום בית ספר המורות את זה לא מלמדות. אפשר למטה גם רסל או זוג של נדות. בית קטן בין העצים, בית קסום מלא חפצים, בית מעץ חזק כמו ברזל, בנינו לבד אז לא לזלזל. בית קטן בין העצים, בית קסום מלא חפצים, בית מעץ כמו ברזל, אז לא לזלזל. בנינו קיר באהובה, חלון בצבע תכלת. הכי חשוב לבנות עכשיו